הקטנות של האדם, הדברים שהוא בלה אותם בקטנות. היה ודאי עוד אנשים שחיו וראו אותו, אבל היה אנשים שחיו אותו והרגישו את הצדיקים. וזה עושה בנפש דברים עמוקים, עמוקים, עמוקים. כל יום, כל בוקר, כל צהריים, כל מחשבה, כל דיבור, כל החלטה, כל ראייה, כל קו של החיים שעושים, מסתכמים, מסכנים את בונן, מהסכנים שראינו בקדנות, מתבוננים ומשם לוקחים את המחשבות, מה עושים? ואם אדם גדל בסכנים, שהסכנים היו כסילים ושיקורים ושוטים, והוא לא יודע להתנתק מזה, והוא לוקח איתו את האבא שהיה מקלל את האמא ומרביץ לאמא, ואת האמא שהייתה מקנטרת את האבא, והוא לוקח את זה איתו הלאה לחיים, אז הוא מעביר בגנים, בירושה, גם לילדים שלו, גם להמשך את השקר והגזל והחנפנות וכל הדברים הרעים. וקשה לאדם להתנתק מזה, זה נהיה חלק מהאדם. אם אדם לא יודע לקום ולעצור ולקחת את עצמו לעולם אחר, די, תגמור עם האנשים הלא טובים. תגמור עם האנשים הלא טובים שבתוך עצמך. תתנתק מאבא שלך, מאמא שלך, מהמשפחה שלך, מהכל. אם אין לך דברים טובים ללמוד ממנם, מה אתה עושה שם?